חיל החינוך והנוער ממשיך לגייס גם בעת הזו את המבחרים והמבחרות ביותר לעשייה החינוכית החשובה של החיל שלנו. הגענו לכאן כדי לדבר עם המתגייסים. הצטרפו אלינו. אני מתגייסת לתפקיד מש"קית חינוך בחיל החינוך והנוער. וגם אני מתגייסת למש"קית חינוך. אני מתגייסת לתפקיד של מפק"צית, כנראה מפק"צית הוד. אני מתגייסת למש"קית הוד. היי, קוראים לי הוד ואני הולכת להיות מש"קית הוד. אני חושבת שזה דווקא יותר דרבן אותי ולרצות להתגייס, זה באמת חשוב. האמת שאני ממש מתרגשת ואני מחכה כבר מלא זמן. אני מרגיש שזה המחויבות שלנו, זה צו השעה. וואו, טלפון. נראה לי שפתון. נראה לי שבסוף אפשר להסתדר עם הכל. יש דבר, הצבא לא נועד רק כדי להילחם. הוא נועד גם כדי להגן על העורף וגם כדי להילחם, אבל יש בו כל כך הרבה רבדים אחרים שיש כאלה בלי תעודת בגרות, יש כאלה שלא מבינים לגמרי את השפה, יש כאלה שקצת קשה להם יותר, ושם החיל נותן פוש חזק וזה חשוב. חיל החינוך והנוער, כי אני מרגישה שהוא הכי עושה לקראת האנשים. המשימה הכי חשובה של צה"ל, אם צה"ל הוא צבא העם. זה אומר שאנחנו צריכים להיות חלק מהעם וצריכים לחנך וצריכים להיות שם.